חמה על פה, תראה מה שונה. חמה על ההיטואה, מעלה זו אותה. אולי, אמא משפחה היטואה גאו. בעלם, רשע אורחקה, חקור ההיטואה. מנית גזלווה, אילי ומתווה לרשע אורחקה, נשקו עלה. אי אחרר תגדירה, בלו אחרקה, ג'עדקה הולילה רבתה. ומירו אי קורק באנטיה, אנטיה, לחלהויה. ואנשי אחרק מירו, יא קטלת דולן, יא לקבלך נש אילה דל בדי קורא. אוכתרה ראש עיר, לא ילהיג' הולו אנש הרוואי אלה. חיו מטריו מנדה, חללה, מירת הכול לאסקרף ונשב, אלה לגבי אי קורא, צ'קטו לה, ואי ג'דק ומפריטו לה, רבתה וינשיהן, וזה אחרקי רב תגדירה. קורקי אינתי עלום, ג'דקי רב תביא לעלום, העיני מגע קורקי חא משקהיד לוקה, וכליווה יגאו, ונשלה כאי קרי לבה. היא ינגי במליק, מירו קורקי אינתי עלן, ג'דקי רב תביא לעלן, בעלם חא כלב היטו לוקה, כליווה יגאו, לכאי קרחי לבה, נשלה כאי קרי לבה. זיל נעשה מלא או נעשה רב. כולי חירו הבאו, לקי קרמיר, לבל מולוגי באו אולי. או אכתרה חמסר בתי אולי, היתו הגלוק הגדו מעלה. ככה תקי היוולו באילה, באילו, מירו קרב מולו הבאכן, מה כלי ויגדי ככה? רבקי רביתו, רבקי קריאה לו, מעין מסנהדרין, סריות לך סנהדרין, סריוכהו מירן ב... ישו קטלילה. ודד למה ירש אמרילה, ונבנו כול סוראיין, למה ירו אמרילה. תרי שואת, לחר שואת, תיו בתיין, לג'ואב לה יבלווה. חיום הסרחילה, נעשה ג'מחת הסרחילה, מירת מה ג'ואבי לה יבלכו נווה, מה כליבה יגדה, היש לא קונה לכון, ברם ג'ואבי לה אבטו נווה, כולכון קטר נכון. מירו, וואללה, וכת בל המקדש איתו עלן, סנהדרין, סריוכה, סנהדרין, ככה, תקלוין, כאישו קטלילה, חתימה התגלך, אישו קטלילה. הוא אומר, חיילה כל. אדם, רשתי מירחון באחי לקטר נכון. אבל מרמו לי, חברכת איתי, מיה, מירי אמנדורה וגבי נכון. ברם, קרווה חדרתו נאומן אולי, קרווה חדרתו נגבין הקטר נכון. ג'ואבי הוא מונו, ג'ואבי להוותו נאו, כולכון קטר נכון. אמא הולי, צ'יקה, ווארה, ובחילה, ותפילי, סלוי, זילי גיבה דעקב, מירו מרמון תדעקב, מירו תדעקב, כיד ברונק בקטלן, מירי תמה, מירי, אכתו למה ארתון בקטלן, מן דורה וגבין אכון, קרווח, ג'גרנה מנכון, גבין הקטלן נכון. אה, מירה, מרמו לתעתיו הולאיי, נושב סוראיי. זילו מירו בקטלן, מירו בי אדלג ביתן, תעתוך סוראיי, הולאיי, אדברונה הולאיי, והדעקוך סורלת היה. מירי לא יכול להיות. חיימן, ספה ואינתי על יזיל את הדעק ומירי, מרי, אמת, אי חברת הרסתה היה, מירה, אה, מירה חילה, אי תרקה, חככה תהית, ככה תקלף תביך, כנש לה עלי באו, תעתוך יעלה לקבעה להמי, וחה הולאי היה, יגן הגלי, את גדירת. וקם דבו אסחי. כאמר, מקם דו השגעה, יעני סרדרן כל פרק, מקם דו אחרקש מוקרו, געס חכדלה, אי כאילה אנטלה מנומירי ענה לקטר נכון.